כן. ביום שישי אני הייתי שם, אני הלכתי לצלם בעצמי, עם הצוות של אם תרצו המוסלק, לראות בעצמי ולצלם מבפנים איך נראית ההלוויה הזאת. כן. ואני אגיד לך את האמת, אני לא ראיתי דבר כזה, שימוש בארון קבורה, שימוש במתים, כדי לנגח שוטרים, הרי זה מה שהיה שם. נכון. ואני כל כך מתפלא שהדוברות הישראלית לא אומרת את זה, גם לציבור שלה, הציבור הישראלי שלא קולט את זה. כן. מתי ראינו, אומרים, מה היה אם חרדים היו עושים דבר כזה, אם שוטרים היו מרביצים להם? לא! שום יהודי לעולם לא היה לוקח ארון קבורה ומנסה לנגח שוטרים. כן. ואיך אנחנו בכלל מקבלים את הדבר הזה? זה מה שראינו בירושלים. צעדת דגלי אש"ף בשער יפו ובדרך לשער ציון, מפילים דגלי ישראל. אני באמת, באמת עמדתי שם נדהם, ולא יכול לומר מילה בעברית, כן? יש שם אלפים של פלסטינאים שונאי ישראל ברמה הכי גבוהה שיש. כן. בקיצור, אירוע מטורף. וזה